טוב עד 120. חזק את דבריך. אנחנו מאחלים לך רק אושר, בריאות, עזוב אותך, רק בריאות. וגרמת לנו להבין שבריאות זה באמת הדבר הכי חשוב בחיים. שתמיד תהיה מאושר, תהיה חזק. אנחנו אוהבים אותך מאוד. אנחנו אוהבים אותך. וחסר לנו פריש בכיתה שלך. ותחזור לבית ספר אוהבות אותך לשיטות. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! המון מזל טוב. המון בריאות, אושר, הצלחה, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. ותרגיש טוב, ואנחנו נצא מזה, ואנחנו אוהבות אותך. יאללה, צחק. יועד, הרבה מזל טוב. מאוד מתגעגעים. שתחזור אלינו והרבה בריאות, אושר, הצלחה, ואושר וכושר ויושר והרבה בריאות ואוהבים אותך. מתגעגעים, בעזרת השם תחזור בקרוב, מזל טוב. אוהבים חייל. המון מזל טוב ואהבה שלנו. מזל טוב, אתה אנחנו נותנים לך את כל השם, אבל ממש בריאות, אושר, אושר, אהבה. יועד, יועד, אני מכיר לך מזל טוב. מזל טוב, הכי יקר, עד 120, הרבה אושר, הרבה בריאות. בריאות זה הכי חשוב, שאנחנו אוהבים אותך ותחזור מהר, ואתה חסר לנו מאוד. ועדה, רק מזל טוב, ברכה שנייה שלי כבר, שנייה, טוב, ככה. מזל טוב מיעל רצבי, וזוהר, וירדן, ויעל. זהו? מזל טוב. מזל טוב אח שלי, אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, תבוא אח שלי, חכים לך, תענה לי קצת בפייסבוק, אני מתגעגע, אתה לא עונה. אתה לא עונה. מזל טוב. יועד, חיים שלנו, שיהיה לך המון מזל. מתגעגעים אליך, אוהבים אותך. אוהבים. בריאות ואושר. מזל טוב, עד 120, ושכל משאלותיך יתגשמו ב-20 וקאט. המון מזל טוב עד 120 שנה. תרגיש ותחזור אלינו בסלום, במהרה, תחזור מהר, במהרה, וכשאוהבים אותך ואנחנו מתגעגעים אליך. ביי. טוב, מזל טוב עד 120, בבריאות, אושר, הצלחה, שמחה, אהבה. תצליח בכל מה שתעשה, ובעזרת השם תבריא כמה שיותר מהר. שתחזור אלינו במהרה. רגע. והרבה מזל טוב גם ממני. היום יום הולדת, טוב עד 120, אוהבים אותך. הרבה הצלחה, בריאות, ובעיקר בריאות. אהבה אוהבים אותך. אוהבים אותך. יועד, מזל, תתחיל אחורה. לא, אבל התחיל אותך. מזל טוב, הרבה בריאות, אושר ואושר, הצלחה בחיים, שתחזור אלינו מהר, אוהבים אותך מאוד, אנחנו מתגעגעים, ואתה חסר ביולארבה, אבל תזכה למזל. להתחיל? רגע, אני צריך להתאפר, שנייה לא התאפרנו. יואל, אח שלנו יקר, אוהבים אותך מאוד, מזל טוב, משרד 120, הרבה בריאות ואושר, שתחלים ותחזור אלינו הרבה ומתגעגעים אליך, ואתה אוהבים מהר ואוהבים אותך. בריאות, אושר ואושר.
אוהב אותך המון, מאחל לך רק הצלחה בחיים, תעבור את זה בעזרת השם, תהיה איתנו, מתגעגעים אליך, אז בינתיים שיהיה לך מזל טוב עד 120, חתיך אחד, אוהבים אותך, יא צ'ארמר, יא נסיך, יא מקסים, יא אהבה, יא לוב. המון מזל טוב, אני יודע כמה אתה חשוב בשבילי, ומה אתה בשבילי. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, תצליח, תעשה משהו בראש שלך, ותשים פס על העולם. אוהב אותך, אושר, בריאות, הצלחה, והכי חשוב, תהנה מכל רגע בחיים, עם חיוך כמו שלך, תשמע את כל הבנות בעולם. אוהב אותך מכל הלב. יואד, אוהבים אותך. תגיד אתה. תתחיל. רגע, תקשיבו רגע. ליועד בחודותיים. גרשיים ברכה. מזל טוב עד 120. הרבה תושב אושר, תהיה בריא תחזון. היי, לבד! הרבה מזל טוב. מתגעגעים אליך, אוהבים אותך, מתגעגעים. תרגיש הכי טוב בעולם. אתה אוטיסט, מה אתה צועק? לא יודע. אבל דברו, מה? מזל טוב, אוהבים אותך, תחזור אלינו מהר. אוהבים אותך, בעזרת השם. נחזור להיות שבת שלום. מה? מזל טוב יועד, אנחנו אוהבים אותך, מחכים שתגיע בחזרה בשלום לבית ספר ואני מבטיחה להגיש לך לבגרות בלשון. מבטיחה. ביי. אני המון מזל טוב, עד 120, שהרבה אושר, בריאות, הצלחה, שמחה, שתצליח בכל מה שתעשה, ובעזרת השם תגיע הביתה בשלום, לחגוג יום הולדת 17 פה בבית, עם כולם, עם כל החברים, ובכיף, ואני כל כך שמחה שהגעתי ילד מדהים כמוך, ואני אוהבת אותך, מזל טוב. יועד, אח שלי היקר, המון מזל טוב עד 120, אושר, בריאות והצלחה. אתה יודע כמה אתה חשוב בשבילי וכמה אני אוהב אותך. אל תפסיק לחייך, תכבוש את כל הבנות. תדע תמיד שאני פה לצדך, מתגעגע המון. ואוהב אותך מכל הלב. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים. כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף. בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך. תכתוב אותה כפרי בשל ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר.
אדמה, ויש סיבות לכל